אני יוצא עכשיו לביקור רשמי באיטליה. אני אפגש שם עם ראש ממשלת איטליה, רנצי, שהוא ידיד גדול של ישראל. אני בטוח שאזרחים רבים כמוני התרגשו לשמוע את נאומו הנפלא בכנסת. ואנחנו מכוונים להדק את היחסים בינינו בכל התחומים, במדיני, בביטחוני, גם בתחום הכלכלי. ולכן אני אבקר בביתן הישראלי בתערוכת אקספו במילאנו, תערוכה חשובה מאוד בכלל ולמדינת ישראל בפרט. ישראל היא פורצת דרך בטכנולוגיה הבינלאומית, והיא פורצת דרך בטכנולוגיה של החקלאות ושל המזון, וזה מעניין את כל האנושות, ולכן אני אבקר כמובן בביתן האיטלקי, בביתן האמריקני, וגם, ולא במקרה, בביתן הסיני. יש חשיבות לפתח את התחום הזה של הייצוא הטכנולוגי של ישראל בכל הזמנים, ובייחוד בעת הזאת.